בהוראה, כמו בחיים, צריך לדעת לפעמים קצת לשחרר. היי, שמי פאבל ואני מרצה כ-20 שנה קורסים שונים, עיוניים ומעשיים בתחום הכימיה. במהלך השנים עלה ברעיון להעביר את שרבית הלמידה ואפילו את ההוראה לידיים של הסטודנטית והסטודנט. שמתי לב שכאשר הסטודנט מלמד את החבר או החברה שלו את החומר, הסטודנט המלמד מרגיש מועצם. הוא מרגיש אחריות ללמוד באופן יסודי את הנושא. כאשר סטודנטית או סטודנט מלמד את החברים והחברות שלו לספסל לימודים, הוא מדבר אליהם בגובה העיניים ובשפה שלהם. הוא מכיר את מורכבות החומר באופן אישי ויודע להתווך אותו בצורה יעילה. לעתים, הרבה יותר טוב מאשר המנחה. בקורס מעבדה בכימיה אורגנית החלטנו ליישם בדיוק את הרעיון הזה. במפגשים הראשונים בקורס צוות ההוראה מסביר על המעבדה, כללי התנהגות בה, הבטיחות, מכשירים השונים וטכניקות העבודה. אחר כך הסטודנטיות והסטודנטים לוקחים פיקוד ומתחיל רצף של מפגשי מעבדה בהדרכת המשתתפים עצמם. לאורך הסמסטר מתגבשת אווירה של עזרה ותמיכה ונוצרות קבוצות ללמידה משותפת בהן מתקיימת הפריה הדדית. במהלך המפגשים אני מוצא את עצמי מתבונן מהצד, נדהם מהמסוגלות הגבוהה של הסטודנטים והסטודנטיות, שרק לפני זמן קצר לא ידעו להשתמש במשפך מפריד, וגם מהחיבור האמיתי והתלהבות מהמקצוע.